שלום לרעות עמיחי, שנבחרה לשיא משואה. תספרי רגע על השיחה שבה מבשרים לך את זה. אז באמת יואל זילברמן, מנכ"ל הארגון, התקשר אליי והציע לי ככה להדליק משואה בשם כל מתנדבי ארגון השומר החדש. זה היה מרגש מאוד. חצי שעה אחרי זה כבר מירי רגב התקשרה להודיע. התרגשות גדולה זה היה ממש גם שוק ואלם, אבל באמת מאוד מרגש. תספרי קצת על השומר החדש, מה את עושה שם ביום-יום כשאת לא מגיעה לשיא משואה? אז באמת ארגון השומר החדש זה ארגון שנוסד כדי לשמור על אדמות המדינה, לחנך מתוך האדמה, לחבר בין אנשים. אני משתייכת לקבוצת משפחת הפריירים, שזה בני נוער מכיתה ט'-י"ב, שמגיעים ומתנדבים אצל חקלאים. בעצם פרייר זה מישהו שנותן בלי לקבל תמורה, אז אנחנו פריירים בגאווה. אנחנו מגיעים, מתנדבים אצל חקלאים, כמובן בני נוער משלל גווני החברה הישראלית. בנוסף, אני בתוכנית המנהיגות על שם אלכסנדר זייד, שזה חבר'ה בכיתה י"ב, שמגיעים גם מכל הקשת של החברה הישראלית, ומגיעים ויוזמים פרויקטים בעצמם, ומדברים מנהיגות, מדברים על אחדות, וככה באמת מתנדבים. את גם מייצגת, אפשר לומר, את הנוער הדתי-לאומי בטקס הזה. לאחרונה היה פרסום של בנות בגיל שלך פחות או יותר, עם סרטון גזעני. מניח שנחשפת, מה את חושבת על הסרטון הזה? אז באמת, אני גדלה ביישוב קהילתי דתי, שאצלנו ביישוב ואצלי במשפחה גם, מאוד מקבלים אנשים שהם מכל העדות, מכל הגוונים, זה לא משנה מה ובאיזה מקום הם גדלו, העיקר שהם אנשים טובים ואנשים שעם רצון טוב בלב שלהם, זה לא קשור מה המגזר שלהם, אז אני לא יודעת על מה היה הסרטון ועל מה בדיוק הם נכנסו לשם, אולי זה גם היה בצחוק, אני לא נכנסת לזה, אני לא יודעת באיזה רקע, אבל אני יודעת ש... שבת שעברה היה אצלנו חבר של אבא שלי מקיבוץ בצפון, ואנחנו ביישוב דתי קהילתי בדרום. זה לא קשור, אנחנו עדיין חברים וזה לא משנה. יש אנשים שקוראים לא לקבל את ההזמנה הזאת להדליק משואה, יש גם כאלה שיש דיווחים שהם סירבו בגלל האופי של הממשלה הזאת, טענות שזאת ממשלה אלימה ודורסנית, מה את עונה לאותם אנשים? אז באמת כל מי שעומד על הבמה הזאת, ויצא לי כבר להכיר, אני כבר ביום שני שאני מכירה אותם, כל מי שעומד על הבמה הזאת עושה דברים נפלאים למען מדינת ישראל וארץ ישראל ועם ישראל, ומגיע להם, אני פשוט מצדיעה להם כי הם אנשים מדהימים, אז זה לא משנה מה, אנשים טובים שעומדים על במה אחת ויחד עושים טוב למדינת ישראל, זה לא... בכל זאת ראש האופוזיציה יאיר לפיד החליט שהוא לא מגיע לראות אותך מסיעה משואה בגלל שיקולים פוליטיים. לא יודעת, זה לא פוליטי. אני גם לא מגיעה להציג איזה דעה פוליטית, אני מגיעה כדי לבוא ובאמת להוקיר תודה לכל מתנדבי ארגון השומר החדש. לא מטעמים פוליטיים, אני לא יודעת מה הדבר. אני מגיעה ואני באמת מצדיעה גם למי שעומד על הבמה, גם לכל 120 אלף המתנדבים שהיו בשנה האחרונה בשומר החדש. זהו. לסיום, את אחת הצעירות פה, מי מבין הוותיקים יותר במסיעה המסועות, ככה הוא מודל לחיקוי עבורך? אז באמת אני מדליקה משואה יחד עם צהלך, שהוא בן אדם ב-92 והוא בן אדם מדהים, הקים את מושב שטולה, הוא גר על הגבול של מדינת ישראל הצפוני, בן אדם מטורף, אני מדליקה יחד איתו את המשואה, זה כבוד גדול שאני בכלל עומדת לידו, בן אדם, וואו, השראה.